הכפיים שלכם לרמי קליינשטיין. איזה מופע אדיר, איזה כיף. תודה גדולה לנגני התזמורת ולזמרי המקהלה שלנו, כולם תלמידי הקונסרבטוריון העירוני נתניה. תנו להם מחיאות כפיים. זה הזמן להודות לצוות מורי הקונסרבטוריון על עבודה שוטפת והשקעה רבה, למנצחים מוטי, מירון וביטה גורביץ', הפסנתרנית שלנו מרינה קלוזנר, ולמעבד רועי פרידמן. בזמן שאנחנו מגישים להם פרחים, אנחנו רוצים להודות כמובן לראשת העיר גברת יריאם פייר ריקר, לחברת המועצה הממונה על התרבות והאמנות והאירועים בנתניה גברת שושנה זילברברג. תודה רבה למנכ"ל העירייה מר אבי בן חמו, למנכ"ל עמותת היכל התרבות מר בני אפרים, לאגף אירועים לציפי ליפשיץ, אביבה פרץ ורלי בן סימון, למוטי סלם ולכל מחלקות העירייה שסייעו לקיומו של ערב זה. עוד שנייה אחת קהל נכבד, אנחנו רוצים לכבד את הערב הזה ולסיים אותו בשירת ההמנון הלאומי, התקווה. תודה רבה לכם שבאתם. התקווה בבקשה.